אז אחרי סרטון הדיבלים המוצלח שכל כך אהבתם, הגיע תורם של הסיליקונים והדבקים, ובאמת שיש כל כך הרבה סוגים. אז אנחנו נתרכז רק בשניים ונבין את ההבדלים. אבל באפליקציה דיבל אפשר להזמין למגוון שימושים. יש כאלה שאוטמים, יש כאלה שמדביקים, ויש את אלה שלמקלחות מתאימים. נתחיל במוכר והאהוב, סופר הייטק מושלם להדבקות בלי החזקות. אני אף פעם לא סומכת על הדבק ספוג הפשוט איתו מגיעה, מתלה, מגרדת ומדביקה עם הייטק השווה. ועכשיו הוא יחזיק כל דבר שנתלה. קחו גם טיפ על הדרך, אחרי שסיימתם את הדבק למרוח, הוא ממשיך לצאת כי האקדח דוחף אותו בכוח. אז תנו לו בקליק קטן מאחור וזה מה שיגרום לו לעצור. בשביל לשמור על טריות החומר יש מגוון שיטות. כאן השתמשתי בשרינק שלי כדי לאטום את החור. כך הדבק יחזיק חודשים ולא ייזרק אחרי שני שימושים. ואם כבר באקדח סיליקון עסקינן, בואו נבין איך איתו עובדים. המדחפת החומר שלנו דוחף, הידית שולטת על כמות ומהירות, ויש גם חוטר שאיתו אפשר לנקות פיות בקלות. נקלעתי למצב שחסרה לי פיה חדשה, אז בקלות אפשר לנקות אחת ישנה. החוטר הזה עושה אחלה של עבודה, ובכללי אני ממליצה לקנות אקדח סיליקון אחד איכותי, כי בפשוטים אין חוטר והם גם לא עמידים לאורך שנים. סיליקון נגד עובש זה מסט בכל מקלחת. את קצה הטיובה עם יפני נחתוך, רק שימו לב את ההברגה לא להרוס. את הפיה שלנו נחבר, ואת הקצה נחתוך ב-45 מעלות, מה שיאפשר מריחה קלה מאוד. באפליקציה דיבל תוכלו למצוא עולם חומרי עבודה שמגיעים אליכם לבית עד שעתיים מרגע ההזמנה. אתם בינתיים יכולים את הסיליקון הישן לגרד ובדרך אליכם השליח יצלצל. אז למה אתם מחכים? מי יודע, אולי תהיו ברי מזל וגם מחליף חמישייה תקבלו בהפתעה.